מתייחס לכוס שפה, היית אומרת לי, מה אתה רוצה שיהיה רחף? זה טוב רחף. בוא נראה דוגמה. למה? ואם זה גם פה וגם פה? אבל את לא אומרת, זה גם פה וגם פה. אבל אני רואה את זה ברחף. אבל כאילו עוצר אותי בשאלות... כשאני אמרתי לך, תגרמי לזה לרחף, את לא אמרת לי, זה גם פה וגם פה. את אמרת לי, אין בעיה, אני רואה את זה ברחף. נכון? את אמרת לי, זה גם פה וגם פה? תהיה אמיתית עם עצמך, שעכשיו את רואה את דלת, את רואה את הדלת שם? עכשיו שאת קמה, את רואה את הדלת שאת רואה, יש, את עוברת בדלת פה, את עוברת בדלת שם. את יכולה לגרום לדלת להיות שם? את יכולה? נגיד שכן. את יכולה לצאת משם? תצאי משם הדלת? לא יכולה. ומי אמר לך שאני לא יכולה? את, בואי נקדור. אתה אומר את זה בנרגל זדאיות. את, מה, את חושבת שאת יכולה? את יכולה לצאת, את יכולה לצאת מהדלת שפה? מה? את יכולה לצאת? תבדוק עוד כמה שעות, נראה אם תצאי מהדלת מה נקרא. מי זה נראה? אתה לא יכול לראות אותי. את תבדקי לעצמך, מבחינתי את יכולה להגיד מה שאת רוצה, לעצמך תבדקי. אם תצליחי לצאת מהדלת בתקרה, אז תגידי, אני יצא, אני מוזיזת הדלתות כרצוני. ואז נעלה לך את רמת הקושי, תנסי לצאת מפה ומשם בו זמנית. אבל לא תוכל להראות את הקושי, כי זה כבר לא משנה. לא, אני אומר בשבילך, בהתבוננות שלך, את לא נמצאת. עכשיו מי שחושב שזה דיון חסר טעם, יכול לשתות דבר ממתיק מלאכותי. מה זה חסר טעם? בעיניי להגיד שזה חסר טעם, זה עצמו חסר טעם. אני רוצה לדבר על זה, מה זה חסר טעם? אותי זה מעניין. הבנת מה שאני אומר? לא, אני מסביר. אם היית בחווה שזה אחד מוחלט, אז לא, אז את, אבל את עדיין מבדילה בין אני יכולה ללא יכולה. ביום יום יש אצלך הבדל, זה אני יכולה, אז אני לא יכולה. נכון או לא נכון? נניח שיש. כי זה מה שלפחות אמרת קודם לשאלה. עכשיו בוא נחזור לשאלה הקודמת, האם יכול להיות שבן אדם בוחר בחירה חופשית חלקית, דיינו שלפעמים יש לו בחירה, ולפעמים אין לו בחירה. מה אתה חושב? ככה, ואיך שאני רואה את זה, לאדם מוגבל, זאת אומרת... רגע, רגע, לפני, כן, לא, יכול או לא יכול. האם יכול להיות שמבחינה אובייקטיבית, בן אדם בוחר חלק מהדברים וחלק מהדברים הוא לא בוחר? כן או לא, או לא יודע. כאילו, עוד פעם של השאלה? האם יכול להיות שהוא, אתה רואה אותו? כן. האם יכול להיות שהוא, יש דברים שהוא יכול לבחור מה לעשות, ויש דברים שהוא לא יכול לבחור מה לעשות. בסדר, אז אתה חושב שיכול להיות בכלל חושבי חלקית. מה את חושבת? אותו דבר. אבל מצד שני גם אני... את לא יודעת? אוקיי, לא יודעת. אבל גם... ובכל זאת, אבל ביום יום, סבים אומרים לך, תגידי לי, הוא יכול, אם עכשיו שואלים אותך, תגידי לי, הוא יכול להביא לך עת? את אומרת כן. אומרים לך, הוא יכול להילחם בעריות, את אומרת לא. זאת אומרת שאת כן חושבת שהוא יכול דברים לבחור, דברים לא לבחור. את באמת לא יודעת. אם עכשיו אומרים לך, תגידי לי, את חושבת שהוא יכול... זה יותר נכון כן ולא, אבל זה לא... מה כן ולא? מה כן ולא? עכשיו מישהו שואל אותך ברחוב, שאלה, תגידי לי, הוא יכול להזיז את השמש, מה את אומרת? לא יודעת? את אומרת לא, הוא לא יכול, נכון? זאת אומרת שאת יודעת שיש דברים שהוא יכול, אז יש דברים שהוא לא יכול. נכון? את לא יכולה להתחמק בלא יודעת. יש לי פה, אני לא מבינה את החלקית הזאת. חלקים בראשו שפעם כן, פעם לא. אני אשאל אותך שאלה, את חושבת שהוא יכול להזיז את כדור הארץ למסלולו? מה את חושבת? לא. לא. חושבת שהוא יכול להזיז את הכוס ימינה שמאלה? כן. זאת אומרת שאת חושבת, יש דברים שהוא יכול, יש דברים שהוא לא יכול. דיין, יש דברים שיש לו בחירה, יש דברים שאין לו בחירה. נכון? זאת אומרת שאת כן חושבת שיש לו בחירה חופשית חלקית. את לא לא יודעת, לא יודעת, את יודעת. את יודעת אפילו על מה יש לו ועל מה אין לו, כשהוא יכול להישאר, על זה יש לו, על זה אין לו. אבל שתי בחירות, לא? רגע, רגע, שנייה, שנייה. את הבנת? הלא יודעת הוא לא באמת, הוא לא נכון. כי את יכולה להגיד אני לא יודעת. אבל בחוויה ביום יום את יודעת שעל זה יש לו בחירה, אבל זה אין לו בחירה. את יודעת שהוא יכול לבחור אם לשתות כוס מים או לא, ואת יודעת שהוא לא יכול לבחור אם יש לשרוף אותו או לא. מה ההבדל בכלל בין יש בחירה או אין בחירה, לבין יש בחירה חלקית ואין בחירה חלקית? אין, אז לא, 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 חלקית, יש, תראי, מה שאני אומר בחירה חופשית חלקית, הכוונה היא שהוא לפעמים בוחר, לפעמים לא בוחר, זה הכוונה. חלקית פירושו שהוא פעם בוחר, פעם לא בוחר, זה הכוונה חלקית. ובשתיהם הוא בוחר? אה? בשתיהם זה בחירה. שנייה, את הבנת? כן. מה הבנת? שיש דברים שהוא כן יכול לבחור, ויש דברים שהוא לא יכול לבחור. אם יש תשרוף אותו, הוא לא יכול לבחור מה יקרה. הוא לא יכול לבחור משפוך עליה מים או לא, אבל הוא לא יכול לבחור שיש לו תשרוף את הנייר, נכון? זה אומר שיש דברים שהוא בוחר, יש דברים שהוא לא בוחר. זה מה שכולם חושבים. בסדר, מה אתה אומר? זה לא נכון בעצם. מה לא נכון? מה שאמרת לה עכשיו.
מה שאלתי? אני שאלתי מה לא נכון, תלמדי משהו סתם. שאני אומר מה לא נכון, מה שאמרת לה. לא, אמרתי מה לא נכון. אני אגדיר. אתה דיברת איתה ברמת מעשים. כן. אמרת לה, אם הוא מזיז את זה, ואם הוא מזיז את ה... יכול להזיז, לא זוכר כמו בינה. תקשיבי, יכולות להיות הרבה תיאוריות, אבל כשאני שואל אותה אם היא יכולת. מה? הבחירה קיימת. ומה? אתה אמרת, אם הוא יכול להזיז את זה, האם את חובה שהוא מזיז את זה או לא? האם הוא יכול להזיז בניין או לא? מה זה קשור לבחירה? הבחירה כל הזמן קיימת כשלב לפני המעשה. אבל אתה לא יכול לבחור משהו שאתה לא יכול לעשות. אם אתה לא יכול להזיז את הבניין, אין לך בחירה אם להזיז אותו או לא, אתה לא יכול להזיז אותו, נכון? את אומרת, מה אכפת לנו מה הוא יכול? השאלה אם הוא, מה הוא בוחר, זה לפני מה שהוא יכול. אבל אתה בוחר רק איפה שאתה יכול, איפה שאתה לא יכול אתה לא בוחר. אני לא בוחר להזיז את ה... לא, אם אתה לא יכול להזיז את השמש, אין לך בחירה אם להזיז אותו או לא, אתה לא יכול, גם אם מה שתרצה אתה לא יכול. אם אתה סבור שאתה לא יכול, אם אתה סבור... שאתה לא יודע אם אתה סבור, מה הצבורה? הצבורה שהוא יכול להזיז את השמש? לא, די, לא צבורה, שאין לו בחירה אם להזיז את השמש או לא. מה זה חשוב? זה בכלל לא בחירה. אני שואל מה הצבורה. אבל זה לא בחירה לא להזיז את השמש, זה דבר, זה ודאי שהוא לא מזיז, זה לא בחירה בכלל. אבל היא אומרת אולי הוא יכול להזיז. אבל אם הוא רוצה... לך זה ודאי שאי אפשר. זה ודאות שהוא לא. לך זה ודאי, רגע, רגע, לך זה ודאי. ודאות, כן. לי עכשיו ודאי שאני איתן לדבר. זה בסדר. בוא נעשה מסודר, אתה יודע, כי עכשיו נדבר איתך, הוא קופץ, אלה קופצים, אז נגמר הדיון. כן, תמשיכי. אתה מדבר על רמת האם הוא יכול. מה זה קשור לבחירה? מה זה בחירה? בחירה זה הרגשה... חוויית בחירה? כן. חוויה מה אכפת לי, בחוויה הוא יכול להרגיש מה שהוא רוצה. אני שואל מבחינה אובייקטיבית, לא מה הוא מרגיש. הוא יכול להרגיש מלא דברים, הוא יכול להרגיש שהוא יכול להזיז את השמש, הוא יכול לחוות שיש לו בחירה. את אומרת, יכול להיות שהוא... אתה מדבר על חוויית בחירה, אני מדברת על בחירה. אני לא יודעת על מה אני מדבר. אני חושבת שאתה מדבר על... אני חושבת. בסדר, עכשיו תקשיבי, תקשיבי. אני לא אכפת לי על מה הוא מדבר, על מה הוא מרגיש. את אומרת, יכול להיות שאתה חושב שהוא לא יכול להזיז את השמש, אבל הוא חווה, אבל הוא חווה שהוא יכול והוא בוחר. לא, רק כן. אני אומרת, כשאתה אומר לי... הוא חושב, כי אני לא מעניין אותי מה עליו, מעניין מה הוא חושב, זה הבוחר או הלא בוחר, אוקיי? לא, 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 לא אכפת לי גם מה הוא חושב. אני שואל תכלס, האם יכול להיות... לא, ברגע שהוא חושב שהוא לא יכול להזיז את השמש, הוא חושב שהוא לא בוחר. הוא בחר לא לבחור. או שהוא באמת לא יכול להזיז את השמש. מה זה קשור לבחירה אבל? יכול או לא יכול להזיז את השמש? מה זה בחירה? מה זה בחירה? בחירה זה... זה תחושה. לתחושה שלי, שמשקפת, שמשקפת את הבחנה בין יותר מדבר אחד. בחירה לא. בחירה זה האם אתה חווה שאתה מסוגל לעשות את זה, ואז אתה אומר האם אני רוצה או לא רוצה. אני יכול, רוצה או לא רוצה. לא, זה התשובה אי אפשר. רגע, שנייה. אתה אומר אי אפשר, אי אפשר, אז אני אבדוק. זה חוויית בחירה מה שאתה אמרת. ומה זה בחירה? כי אתה נכנס למילה מסוגל. יכול. יכול. אם מישהו לא יכול לעשות משהו, את יכולה להגיד שהוא בוחר אם לעשות את זה או לא? הוא לא יכול לעשות את זה. אם עכשיו קושרים לך את הידיים, אתה לא יכול להתנגד. הוא כבר בחר להאמין שהוא לא יכול לעשות את זה. זה שאלה אחרת. אבל הוא כבר בבחירה. הוא באותו רגע כבר בחר. אנחנו מדברים על משהו אחר. האם הוא בוחר לחשוב שהוא יכול או לא יכול? זה לא אכפת לי מה הוא חושב. מבחינה אובייקטיבית, עכשיו שתפסו לו את הידיים, קשרו לו אותו, מאחור התפוס, האם את יכולה לומר שהוא בוחר לא לקפוץ? הוא לא יכול, מה הוא בוחר לא לקפוץ? הוא לא יכול לקפוץ. כן, אני... לא אכפת לי מה הוא חושב, מה הוא מרגיש, מה הוא ירגיש, זה לא מעניין. כרגע זה לא מעניין, בפועל, עכשיו הוא קשור, בתוך הבטון, שלו, הוא כולו בתוך חול, לא יכול לזוז. זאת אומרת, הוא בוחר לא לקפוץ. נכון. הוא בוחר לא לרצות לקפוץ אולי. הוא למעשה בחר כבר... מתי? עכשיו הוא יכול לקפוץ? לא, עכשיו הוא בוחר, עכשיו הוא בוחר לא לקפוץ. הוא חווה שהוא לא יכול לקפוץ. אבל למה הוא יכול לקפוץ? אוקיי, אבל השאלה היא לא מה הוא חווה. הוא חווה זה כי הוא כבר בחר קודם. השאלה היא לא מה הוא חווה, אלא האם הוא באמת בוחר עכשיו לא לקפוץ? רגע, שנייה, שנייה, רגע, לא, לא, לא. תכף קייר. לא, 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 רגע. יכול להציע את כולם? סליחה, רגע. אני כבר בחרתי. את רוצה להקשיב? תקשיבי. בן אדם עכשיו בחול נמצא. עד הראש. עכשיו הוא יכול להיות שהוא חווה
שהוא בוחר לא לקפוץ, ויכול להיות שהוא חווה שהוא לא בוחר, נכון? השאלה היא לא מה הוא חווה. השאלה היא האם באמת הוא בוחר לא לקפוץ, או שהוא פשוט לא יכול לקפוץ, ואז הוא בראש עושה ספקולציות אם הוא יכול, לא יכול, כן יכול, רוצה, לא רוצה. האם הוא באמת? אני לא אמרתי מה הוא חווה, אני לא מדבר האם הוא חווה שהוא בוחר. האם עכשיו ההוא שקשור, האם הוא בוחר, ההוא שנשרף, האם הוא, והוא לא יכול להגיד לברוח, הוא כל כולו מסביב וזה, האם הוא בוחר להיפגע? הוא לא יכול לעשות אחרת. שמה שמקובל בעולם לחשוב, שיש דברים שאתה בוחר, שתיים או שאתה יכול, או זה, או שאתה יכול, ואז אתה, או שאתה רוצה, או שאתה לא רוצה, ויש דברים שאתה פשוט לא יכול, אין לך בחירה. כמו אומרים, אין לך בחירה, נגיד, האם לאכול, יש לך בחירה מה לאכול. נכון, אין לך בחירה איך תראה, כי נולדנו בתוך... בסדר, בסדר, חכי, חכי, חכי. זה מה שאת חושבת, את חושבת שזאת התשובה. אז תכף תעני לי אותה, חכי רגע. תכף תראו שכמובן שאני אסביר לכם את ההפך, זה הרי ברור לגמרי. הלאה, אתה מה אתה חושב? מה השאלה? האם יכול להיות שבן אדם בוחר חלק מהדברים וחלק הוא לא בוחר? כן, בשתיהם הוא בוחר. מה זה אומר? אתה בוחר לא להזיז את השמש? אתה בוחר באיזה מהירות כדור הארץ להסתובב? לא. זאת אומרת, יש דברים שאתה לא בוחר. אתה בוחר איזה נעלה לנעול? זה כן. אז הוא אומר שיש דברים שאתה בוחר, יש דברים שאתה לא בוחר. זה הגיוני לך התיאוריה הזאת? הגיוני אתה אומר, נכון? אוקיי. בסדר, בסדר, אוקיי. רק רציתי לוודא שאתה שפוי, שאתה חושב שלחלק יש לחלק אין. אתה מה אתה חושב? אתה, יש לך תובנה חדשה? לא, אני בעיקרון... בעיקרון, אני חושב שיש בחירה חופשית, יש גם, ויש גם, ויש גם, ויש גם. בקיצור, הוא מבלבל. כן, אבל עצם העובדה שאתה בוחר, רגע, הבחירות צריכות להיות הגיוניות גם. אני שאלתי שאלה כללית. תראה, אני שאלתי שאלה כללית. לא אכפת לי, לא אכפת לי לפי מה. תכלס. אנחנו לא יושבים פנטזיונרים, תזיז את השמש. אתה הולך על בחירות נורמלית, מה, אנחנו פנטזיונרים? אנחנו רק מבררים, אנחנו רק מבררים, אנחנו רק מבררים. אתה נתת דוגמה יפה. אנחנו רק מבררים האם יש בחירה חופשית חלקית, כן או לא. אתה אומר תשובה, כן, יש דברים ש... דברים עקרוניים, כן, לא במובן דברים ש... נכון, זה בדיוק, זה ההוכחה שיש דברים שיש, יש דברים שאין בחירה, נכון? זאת התשובה. הלאה, אתה... זה לא נכנסת קטגוריות בחירה בכלל. זאת אומרת, אפילו לא חשבו שהוא יכול, נכון? הוא לא יכול, כמו שהוא לא בוחר לו לעוף. הוא לא יכול לעוף. לא יודעים, אם היו רוצים את העוף, זה רק נולדים לזהו. נכון, אני מסכים איתך. אותו דבר, הוא יכול להזיז את השמש. ברגע שלא קיבלת את זה, המשמעות, תסתכלו משהו מעניין, המשמעות של מה שהוא אומר, זה בעצם שיש שני אלוהים. למה? כי זה כאילו יש דברים שאני האלוהים, אני אחליט, ויש דברים שהאלוהים מחליט עבורי. עכשיו, נדעתי פרספקטיבה, אתה רוצה להגיד. זה כאילו פיצול של הכוח לשתי ישויות. אני רוצה להגיד משהו לגבי זה. אה? קודם כל, שמתי לב, ככה סתם להדיבור, שעצם זה שאתה שואל האם יש בחירה חופשית, אני חושב שאני אצל מברר מה זה בחירה חופשית. כי דרך התורו של הבחירה החופשית נראה לי מקבלים הרבה תשובות בכלל על השאלה. תכף נבדוק, נכון. מה שאתה אומר זה... כי מה זה בחירה חופשית? האם זה באמת בחירה חופשית? אולי מה שאנחנו רואים שבחירה חופשית זה בכלל לא בחירה חופשית? זה מה שאנחנו תכף נעשה. מה אתה חושב? אם אתה לא חושב זה גם בסדר, אבל מה אתה חושב? כן. אפשר להוכיח כמה ההפך. מה אתה חושב? יכול להיות שיש בחירה חופשית חלקית? לא, מה אתה חושב? לא, בוא נגיד שכרגע ברמה הגיונית, האם הגיוני לך שיכול להיות שמישהו יבחר חלק מהדברים, חלק כן וחלק לא? כן. אוקיי, מה את חושבת? אני חושבת שאנחנו חווים שכאילו יש לנו בחירה, אבל בעצם אין לנו בחירה בכלל. אוקיי, זו תשובה לשאלה אחרת. זו תשובה לשאלה אחרת. אני שאלתי שאלה, האם יכול להיות... אולי לא, רגע, רגע, תעצרי. אולי תשאל, אנחנו... באופן כללי, את שואלת, אם אנחנו בהגבלה או לא, אנחנו מוגבלים ביכולות שלנו, וגם בבחירות שלנו. אתה חושב שאנחנו מוגבלים? בטח. בסדר, אתה אומר אנחנו לא מוגבלים לגמרי, אנחנו מוגבלים חלקית. יש דברים שאנחנו יכולים, יש דברים שאנחנו... לא, לא, אתה פרשנת לי את זה. מה זה מוגבל? אנחנו מוגבלים, נקודה. מוגבל פירושו שיש דברים שאתה לא יכול, יש דברים שאתה כן יכול. נכון? לא, המוגבל זה... לגמרי, אתה יכול לעשות את זה. מוגבל זה שנתנו לי... לא, לעשות בחירות מסוימות שאני יכול לעשות אותן. מעבר לזה, זה כבר אלוהים. אני לא מסוגל לעשות. אבל יש דברים שאתה כן יכול להחליט. נתנו לך את הכוח הבחירה, אתה יכול להחליט ככה או ככה. זה במסגרת המוגבלות הזאת. אני מסכים, תכף אני אסביר לך שזה לא נכון. אבל בוא נעזור. תן לי להזיז את השם. חכה.
או שאני אגיד לך שאתה גם לא יכול לקשור את הנעליים, אבל רק נביא אותך לצד אחד. גם בבחירה של הנעליים, זה לא בחירה. רגע, כל אחד בכסדר. אני אומרת שאנחנו חווים את זה. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. אנחנו חווים את זה. אני לא שואל אם יש בחירה או אין בחירה. לא שאלתי את זה, אני לא רוצה עכשיו שאני אכנס לזה. שאלה מצד האמת. לא, לא, אני שואל שאלה מאוד ספציפית. יבוא מישהו שיגיד, יש דברים שאני בוחר, יש דברים שאני לא בוחר. עכשיו רגע, האם יכול להיות שהוא צודק? אולי לא, אולי הוא כן בוחר. רגע, אז אני אסביר. אני חושבת שגם הבחירה של הנעליים שלו, אוקיי? זה לא בחירה באמת, ואני אסביר למה. כי פשוט מה שקורה, אנחנו לא בחרנו איך להיוולד, איך להיראות, לא בחרנו לאיזה הורים להיוולד ואיזה חינוך נקבל ואיזה השכלה נרקוד. כל מה שאמרת עכשיו זה לא נכון. כל מה שאמרת עכשיו זה לא נכון. אתה בוחר, רגע, אני אסביר לך למה זה לא נכון. רגע, תעצור. לא. כל מה שאמרת עכשיו זה נכון, למה? נכון שלא בחרת איזה חינוך לקבל, אבל בפועל אתה כילד כן יכול לבחור אם ללמוד או לא. נכון שלא בחרת לאיזה הורים להיוולד, אבל אתה כן יכול לבחור לאיך אתה רוצה להתייחס להורים שלך. נכון שלא בחרת איך תראה, אבל אתה יכול לבחור איך תתאפר, איך תתלבש. אני רוצה להגיד, כל חוויה, אחרי מהחוויה הראשונה של ילד, כל חוויה, כל בחירה היא נגזרת של החוויה הקודמת. לא נכון, לא נכון. מי אמר, אולי... ואז מה שקורה... רגע, לא. לא, אבל מי אמר ש... רק תיתן לי... אבל מי אמר שזה נכון? הנעליים שהוא בחר, זה כל כך הרבה חוויות שהצטרפו לזה שהוא יבחר את הנעליים האלה, שזה כאילו נראה לו בחוויה שהוא בחר את הנעליים. אני מסכים איתך. אבל זה בכלל לא נכון. מי בחר? אבל מי אמר? אבל אני שואל... כל הילדות והחוויות שלך וכל מה שאמרת בחיים... הצטרפו לכדי מצב כזה שאתה נבחר. תקשיבי, רגע אחד. אין לך רצון, אין לך חוויה. את רוצה להקשיב רגע? עכשיו תראו איך עובדת הטעיה. עכשיו אתם מרוכזים. עכשיו למה לכם אין תשובה לשאלה אם יש בחירה או אין בחירה? כי אתם בראש שלכם בחלל החיצון. אתם לא מרוכזים. אז אני מסביר אותם. עכשיו תראו איך בן אדם מטעה את עצמו. את מטעה את עצמך, למה את מטעה את עצמך? כי התחלת לתת תיאוריה, ובהתחלה נתת איזה הנחת יסוד, ורציתי לפרק לך אותה, ואת אמרת, לא, תן לי לסיים. עכשיו פירשת פירושים וסיפורים, וזה נשמע מאוד הגיוני, אבל הכל בנוי. רגע, אני עוד לא סיימתי. אני לא מוכיח כלום. עכשיו תקשיבי. את נתת תיאוריה שלמה. דיברת 10 דקות, דקה, 3 דקות, 20 שניות, לא משנה. אבל ב2% הראשונים של מה שדיברת, הבאת הנחת יסוד, שעליה השתתת את כל התיאוריה, את כל התפיסה. ואני רציתי, אני לא צריך להפריח לך, אני אגיד לך בפשיטות. כל מה שאמרת נכון, רק אם נאמר שכל מה שהוא עושה זה תוצאה של הקודם. ככה התחלת את הכל, אמרת, מה שהוא עושה זה תוצאה של הקודם. אז אמרתי לך, מי אמר שזה נכון? אז אמרת, רגע, תן לי לסיים את התיאוריה. אבל על זה בנוי כל התיאוריה שלך, אז מי אמר שזה נכון? אוקיי. אני לא צריך להפריך. תשובה. אני אגיד לך. אני לא יוכיח אם יכול להיות או לא יכול להיות עכשיו, אבל האם את יכולה להוכיח שכל מה שהוא עושה זה תוצאה של הקודם? ברור, אז ככה זה עובד. אולי לא. מה זה, אני לא צריכה להוכיח את זה. מה זאת אומרת? עכשיו שוב בבוקר הוא בוחר, הוא עכשיו בוחר, אני לא נראה, אני לא יכול להוכיח שאתה נראה כמו שאתה נראה, כי אתה בחרת לראות ככה? ברור, כן, כן. אני ממש זוכר. הנה, דוגמה, אני עכשיו יש לי את הסוודר הזה, אני בחרתי למה שאותו. לא, איך שאתה נראה. תשובה. קוראים לזה בחירה חופשית חלקית. יש דברים שאני כן בוחר, יש דברים שאני לא בוחר. זה בדיוק העניין, זה מה שאני מוכיחה, שאין דבר כזה גם בחירה חופשית חלקית. אולי יש, למה לא? אם לא בחרת לראות איך שאתה נראה, אז יש דברים שעליהם לא, יש דברים שאותם לא בחרת. זה גוזר את זה שאיך שאתה נראה יגרום לך, את כל יום לובשת את אותו חולצה. את כל יום לובשת את אותו חולצה. והחינוך שלך יגרום לך לזה שאתה תעשה דברים מסוימים. עכשיו, למה את לא צודקת? כל החיים שלך. מה ההוכחה שאת לא צודקת? למה אני לא רוצה לקפוץ על עצים באפריקה? למה אני לא רוצה? למה זה בכלל לא אופציה מבחינתי בחיים? כי לא נולדתי להורים אפריקאים, בשבט אפריקאי. אבל מה ההוכחה שאת לא צודקת? למה אני רוצה ללמוד נצרות? למה רציתי ללמוד באוניברסיטה? למה רציתי ללמוד מחשבים? למה? כי כל זה, כי ככה חיבלו אותי. אני מבין, זה סיפור חיים מעניין, אבל עכשיו אני אסביר לך מה ההוכחה שאת לא צודקת. מאוד פשוט. איזה צבע חולצה שלך? סגול, נכון? אתמול, שלשום, בכל החודש האחרון, כל היום לבש סגול?
לא, עכשיו, איך, עכשיו, מה זה אומר? שאיך שאת נראית, לא מחייב אותך ללבוס סגול, סגול, נכון? נכון? לא. מה את אומרת? את נאחזת בכך שיש דבר רגע, שנייה, שנייה. לא, לא, לא. חשוב לי שתבין, זה לא רק איך שאתה נראה, זה ההורים שהתחנכת... את לבש חולצה סגולה? את לבש חולצה סגולה? תקשיב, זה חוויה גררה, חוויה גררה, חוויה גררה, חוויה, כך ש... אם אתה מצרף, אנחנו לא יכולים להבין את זה, זה כמו אפקט הפרפר. אי אפשר להבין את זה. זה כמו שזה יפני עכשיו... רגע. שנייה, תן לי לסיים אבל, שנייה. זה כמו שזה יפני עכשיו נפל במדרכה, ואז הוא יהיה בבית חולים, ואז הרופא, לא יודעת מה, ככה התגלגל עם סיפור כזה. רגע, לא, לא, לא. למצב שלא יודעת מה, שאני פתאום אקבל דוח. אבל מי אמר לך שזה נכון? אני אומרת שזה כל כך הרבה חוויות שהצטרפו למין מצב כזה, שהיום בחרתי כביכול, בחוויה שלי בחרתי ללבוש חולצה סגולה, אבל זה לא, זה המון המון חוויות שזה כל כך מורכב שאני... כל מה שאת אומרת עכשיו... שאנחנו לא יכולים לצרף את הנתונים האלה לכדי מסקנה אחת, אבל המסקנה היא שביום הזה אני אבחר ללבוש חולצה סגולה, מרוב שזה מורכב... הבנתי, הבנתי אותך, הבנו, אתה לא ידוע. אנחנו לא יכולים לפרק את זה בצורה כזאת של לדעת מה יקרה בסוף, לצפות את זה מרוב. אבל זה מה שקורה. אני אסביר את מה שאמרת. את אומרת, יש דבר שנקרא אפקט הפרפר. רק שמת לב איך שיקר בסוף, כי אמרת, וזה מה שקורה מתחת לפני השטח. מה ההוכחה שלך שזה מה שקורה? אולי זה קורה. מה היא טענה? היא טענה שיש דבר שנקרא אפקט הפרפר. שכשהפרפר עושה פה ככה, אז בצד השני של העולם קורה הפוך. משהו, ואז היא אומרת, אתה רואה? אז כל מה שקורה מושפע מדברים אחרים, ולכן, למרות שאתה בטוח שאתה בחרת היום מה ללבוש, זה תוצאה, נכון? זה צירוף.